אולי דווקא בגלל שהיא לא פה, ואולי בגלל שבאמת היא מאוד השפיעה עליי במשך כל החיים שלי, אבל היא מאוד משמעותית. כל הדברים שלקחתי לה הם מאוד משמעותיים לי, זה משהו שהולך איתי כל יום, זה לא משהו שמדי פעם אני נזכרת, זה כמו שהיה לי עם סיוון ככה. כל התפיסה שלה, כל הדרך חיים שלה ממש עוזר לי לצאת ממצבים, זה ממש הולך איתי. מה שסיוון השאירה זה שאם אני כועסת היום, הזיכרון שלה הוא זה שיעזור לי לא לכעוס ולא ליטור טינה ולנקות את הדברים ממך ולא צריך לשמור את זה בפנים. זה לא טוב, והיא כנראה חיה טוב יותר מכולנו, אמנם מעט מדי, אבל כנראה טוב יותר. בטוח לקחתי הרבה דברים מסיוון. סיוון היא אופי אחר לגמרי, היא אופי שבטוח חלק מהאופי שלה נמצא אצלי עכשיו. לא אז, אני לא חושב שהייתי בוגר כמו שהיא הייתה בוגרת, וידעה להסתכל על דברים בדרכים הרבה יותר יפות ולא שופטות. באמת, תודה לסיוון שבגללה עליתי, וגם שבגללה כל מיני דברים אני יכול ללמוד, וגם בכל מקרה, בכל דבר שקורה לי בחיים, אני יודע איך להתנהג, ועל עניין של שמחה. סיוון ממש, אני זוכרת ממש סיטואציות בראש שסיוון אומרת, בואו נרים צעקה, בואו נרים שולחנות, בואו נלך למחלקה ונצעק ונעשה, כאילו, באמת, אצלה למדתי שאם אתה צודק ויש לך אמת, אל תתפשר בכלל. היא שינתה בי דברים, היא ראתה לי זוויות אחרות, והיא מאוד לא עוררה אנטגוניזם, זאת אומרת, יכולתי לקבל ממנה. יכול להיות שמישהו אחר היה מביא לי את הדברים האלה והייתי אומרת לו, תעזבו אותי, לא אני, אבל איתה היה משהו מחבק. אם יש משהו שאני לוקחת מסיוון, הוא כבר בי. סיוון מאוד השפיעה על היות שהיא הייתה בחיים, זה לא שאני עכשיו מחליטה לקחת תכונה מסוימת. מי שאני זה חלק מאוד משמעותי מסיוון. מה שיש, מה שהיא הייתה, קיים אצלי. כי היא איתי, אני לא צריך היא לא חיה, אבל היא איתי. היא חלק ממני. פשוט לא יהיה לי יותר, זה ההבדל. זה הבדל עצום.